הנוהל גרס ערבים בחמאס ורק אני מבואס כי נמאס לי נמאס. כאן א' בדן מדבר איתכם מאזור הגרוטאות ואומר בעיקר עבור, עבור. הוי ילדונת, הוי קטנטונת, אין הגדרה. הוי ארצי מולדתי, הנור על גרס ערבים בחמאס ורק אני מבואס כי נמאס לי נמאס. אני לא נוהג לפרש את השירים שלי, אני לא נוהג לפרש את השירים שלי, אני לא מסביר את השירים שלי. הוי מתוקה עשי חלוקה, הוי מתוקה חירותי. עומר סימפסון, עבור. ורק אני מבואס כי נמאס לי נמאס. שקט, דקה של שקט, התנאה של מנוע, ציוץ של ציפורים, עבור. איך ראו לה, איך קראו לה, איך ראו לה את השטוחים. השפעות שליליות בעיקר, תחכנות, רישות, אין הרע, עבור, נולדתי בוכה, עבור. אתה יודע, אתה יכול לראות את זה בשחור, אתה יכול לראות את זה בלבן, פעם אתה שחור, פעם אתה לבן, עבור. מרגיש כמו טוקי, פרצוף של קוקי, מרגיש כמו טוקי בשחקים. קם כל בוקר ושואל את עצמי את אותה שאלה, עבור. מין ואלימות, היו ימים, עבור. כי נמאס לי נמאס, בעד ארצנו טוב למות, ומנגדנו ניצול אישיות, בעד ארצנו חצופים. עשיתי אותו כרגע,